פרופסור אליהו שלייפר באיבוד קולג'. ההרצאה שלו, כמו שאמרנו בסיום ההרצאה של פרופסור גיא מירון, בדיוק מתאימה להיות אחרי ההרצאה של פרופסור גיא מירון, כל רינה ותפילה, המוזיקה בבתי הכנסת בברלין. בוקר טוב. אנחנו נמצאים בימים אלה בתהליך מאוד מעניין של התחדשות החיים היהודיים בגרמניה. ולא רק יהודים שחוזרים לגרמניה או יהודים רוסיים שמהגרים לשם, ואפילו די הרבה ישראלים שנמצאים שם, אלא גם מוסדות יהודיים שהתחילו לפרוח בגרמניה. אני יכול להעיד על הדבר הזה מכלי ראשון, כיוון שאני עצמי מעורב בתחייה של בית המדרש לרבנים ולחזנים של התנועה הליברלית בברלין. בית הספר על שם אברהם גייגר בברלין, שהוא עכשיו מכשיר רבנים וחזנים לקהילות גרמניות וגם קהילות אחרות באירופה. ואני מוכרח לומר שכשאני מבקר שם, אז כמובן שהשואה ניבטת מכל קיר שמה וזועקת מהמדרכות, שיש שם כל מיני סימני אבני זיכרון. נגף. וההרגשה היא לא כל כך, לא קלה, אבל מצד שני לראות את התחייה הזאת, שזה יכול מאוד להישמע לאוזניים ישראליות כדבר מאוד מוזר, אני חושב שיש בזה משהו מעודד ומעניין. ומכאן אני רוצה לעבור ולומר שאחד הדברים החשובים ביותר שנראה לי שהקהילות הגרמניות תצטרכנה לעשות, זה פשוט להשקיע מאמצים בהחייאת המסורת היהודית-גרמנית שצמחה על אדמת גרמניה מראשית ימי הביניים. ואני מבין שאתם קיבלתם סקר היסטורי, אני לא רוצה להיכנס להרבה עניינים היסטוריים, אבל רק להזכיר במאה התשיעית כבר היו קהילות על גדות הריין, וקהילות מאוד פעילות ועם מסורת מאוד מגובשת של יהודי אשכנז. מתוך המסורת הזאת צמחה כל המסורת האשכנזית, הן במרכז אירופה והן במזרח, שאחר כך יהודים נדדו והעבירו את המסורת הזאת, וככה נוצרה אחר כך מסורת יידיש. אבל המסורת הזאת היא עתיקה מאוד, היא גם חדשה מבחינה זאת שהיא התחדשה במאה ה-19, ועוד נדבר על זה, והיא הייתה סמל ומופת לקהילות אחרות. יש אוסף תרבותי עצום של יהדות, של יהדות גרמניה שמחכה להחייאה. ומבחינתי הדבר החשוב ביותר כמובן הוא הצד המוזיקלי של התרבות הזאת. לכן היום אדבר ככל שאספיק על המסורת המוזיקלית של יהדות גרמניה, ואגיע אל ההתפתחויות במאה ה-19 עד המאה ה-20, למעשה עד השואה. יש לנו כל מיני רבדים במוסיקה של בית הכנסת האשכנזי שצמח על אדמת גרמניה. לצערנו הגדול, אין לנו
מסמכים מוזיקליים מדויקים מן התקופה של ימי הביניים, כיוון שיהודים לא נהגו לכתוב את המנגינות שלהם. הם פשוט העבירו הכל במסורת שבעל פה. אבל המסורת הזאת הייתה חשובה מאוד, וזאת אנחנו יודעים מכמה עדויות בכתב של רבנים אשר שימשו גם כן כחזנים בכל מיני קהילות. בראש בראשונה, המהריל, מהריל מורנו הרב יעקב לוי מולן סגל, שחי באזור הריין, במאה ה-14, וכתב הרבה מאוד על מנהגים מוזיקליים. הוא בעצמו היה חזן, ועבר מקהילה לקהילה, והנהיג שם כל מיני מנגינות, ואיחד את הצורה המוזיקלית. שוב, הוא לא השאיר לנו שום תא אף תא אחד, אבל הוא השאיר לנו כל מיני הוראות שמתוכם משתמעים כל מיני דברים. מתי צריך לעשות מה, איזה מנגינה צריך לשיר פה, איזה מנגינה צריך לשיר שם. והוא מאוד הקפיד על העניין הזה, וכך יצא שבעקבות ההקפדה שלו וההשפעה שלו וההשפעה של רבנים אחרים וחזנים אחרים, נוצרה מסורת מאוד מאוד חזקה ואפילו נוקשה של מנגינות שאסור היה לשנות. המהריל העיד על עצמו שהוא פעם אחת היה בקהילת וינה, ובימים הנוראים הוא החליט לשנות שם איזושהי מנגינה, ולא נתן כבוד למנגינה המקומית שהייתה מושרשת מדורות שם. ועל זה הוא נענש, הוא כותב, שביתו נפטרה תוך אותה שנה. מכן, זה רק להראות לכם כמה היה להם חשוב המנגינות המסורתיות. בראש ובראשונה, המנגינות של קריאת התורה, הטעמים של קריאת התורה, אשר אומנם חשוב לומר שיש לנו עדויות מוזיקולוגיות שאנחנו יכולים לעקוב אחרי השתנות של המנגינות האלה לאט לאט, כמעט שעברו במסורת שבעל פה, אבל באופן עקרוני הם שמרו על המסורת היטב היטב. ועל כך יש לנו אמרה בספר חסידים מהמאה ה-12, ספר חסידים, שמדבר על הפסוק והאלוהים יעננו בקול. משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. זה מין דבר מוזר מאוד. מה כתוב בספר שמות? שמשה דיבר ואלוהים ענה לו? מה זה הדבר הזה? היה צריך להיות הפוך. אז ההסבר שמקורו גם בתרגומי פרשנות מדרשית עתיקה, אבל זה ההסבר של יהודי גרמניה במאה ה-12, משה ידבר, משה אמר את מה שכתוב, והאלוהים יעננו בקול. אלוהים יכתיב לו את המוזיקה. הוא יכתיב לו את המוזיקה של הכתוב, את הטעמים של התורה. לכן הטעמים הם מאוד מקודשים ואסור כמובן לשנות אותם. ואכן, באופן עקרוני, אם רואים את ההתפתחות, רואים שלא היו שינויים גדולים בטעמים במשך הרבה מאוד דורות. אם ניקח למשל את ספר בראשית, ההתחלה, הסעיף הראשון של ספר בראשית, אז בטעמים הגרמניים הוא נשמע בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ ואורץ אוי סוסה ובבהו וחושך על פני שיער ורוח אלוהים מרחפת על פני המים ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור ויאר אלוהים את האור כי טוב ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך
ויקרו אל אבים לא על יום ולחושך קורא לילה ויהלה ויבחר יום אחד. אלה הטעמים שנשתרו עם וריאציות שונות של כל מיני מקומות, כך קראו בתורה, עד למעשה עד השואה. ואחרי השואה קרה אסון גדול לתרבות של יהודי גרמניה, בעוד שיהדות מזרח אירופה הצליחה לשמר את התרבות המוזיקלית שלה, את קריאת התורה וכך הלאה מלפני השואה, יהדות גרמניה לא כל כך הצליחה בכך, והיום נדיר מאוד לשמוע קריאה בתורה בנוסח כזה בבתי כנסת. מאוד נדיר. יש כמה בתי כנסת שמנסים לשחזר את זה. למשל, בברלין, בית הכנסת פסטלוצי, שאני עוד אדבר עליו, או כאן במעייני הישועה, בבית החולים מעייני הישועה, יש הרב המבורגר שהוא מנסה לשחזר את הסגנון הזה, הקריאה. אם כן, קריאת התורה זה באמת רובד עתיק מאוד, ולא פחות עתיק ממנו הוא מה שאנחנו קוראים היום נוסח התפילה, כל מיני מנגינות קטנות שהן נוצרו בדרום גרמניה והפכו להיות נכס צאן ברזל של כל היהדות הגרמנית, והם לא מנגינות של הטעמים שקוראים בהם בתורה, אלא שרים בהם את התפילות. ויש טווח די גדול של מנגינות, שהן ממנגינות פשוטות מאוד ועד מנגינות יותר מפותחות ומסובכות. אז למשל, קדושה בימות החול, נקדש שמחו בעולם, כשם שמקדישים עושו בשמי מולום, כך עושו ביד נביאךו, וכל עושה זה ויאמר. אז זה טה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה. מאוד אופייני למנגינות עתיקות יקיות, ולא במקרה נבחרה המנגינה הזאת לפתוח את השיר המפורסם, כפר זול היה קפוץ גדול מחר. מאוד. מאוד. סליחה? קיבוץ גדול מאוד. מאוד? אוקיי. כן, המנגינות העתיקות האלה הן מאוד מיוחדות, ואנחנו עכשיו במרכז החקר המוזיקה היהודית בירושלים, במקומות אחרים, מנסים לחקור את המנגינות הללו. עכשיו, אל המנגינות הללו התווספו במשך הזמן, במשך ימי הביניים, מנגינות אחרות שהן מרובד יותר חדש, ככה נאמר באירופה, כשאומרים אומרים לכם העיר החדשה, אז זה מהמאה ה-13. אז רובד יותר חדש, באמת אכן מתקופת ימי הביניים. למנגינות האלה נהוג לקרוא בספרות בשם מנגינות מסיני. יען כי חזנים חשבו שהם עתיקים מקדמת דנה מסיני, רק שכידוע משה רבינו לא היה כל כך יקה. והמנגינות הללו הן תוצר של ימי הביניים. ביניהם המנגינות בית הכנסת המפורסמות, כמו המנגינה של ערב החג בראש שנה ויום כיפור. המנגינה הזאת, ועוד מנגינות רבות אחרות, וביניהם המנגינה החשובה ביותר היא המנגינה של כל נדרי. כל נדרי
אם כן, המגינה הזאת גם כן, בניגוד לכל מיני מיתוסים שהסתובבו במאה ה-19 וסיפור שהמגינה הזאת באה מהמרתפים של מרתפים של יהודי ספרד מהאינקוויזיציה וכל מיני דברים מן הסוג הזה, ושם המגינה מביעה את החרטה של היהודים האנוסים וכל מיני אגדה יפה מאוד, אבל לא נכונה. המגינה הזאת מגיעה לפי כל הסימנים מדרום גרמניה במאה ה-16. ראשית המאה ה-16, אולי סוף המאה ה-15, אבל ראשית המבנה ראשית המאה ה-16. אם כן, זה רובד יותר מתקדם, לא? המנגינות הרבה יותר מפותחות, חלקן אפילו וירטואוזיות מאוד. והחזנים, החל מהמאה ה-16 ואילך, התחילו להכניס גם מוזיקה חדשה לתוך בית הכנסת הגרמני, ובעיקר עשו זאת על ידי שלישייה. החזן תמיד היה ממלא שני זמרים, זמר בס וזמר אחר שנקרא זינגרל, שהוא ילד אשר היה שר יחד איתו, והשלישייה הזאת הייתה מופיעה ומכניסה גם כל מיני מנגינות אופייניות ואופנתיות גרמניות לתוך התפילה. היו על זה מחאות גדולות מאוד של הרבנים וגם של חלק מהחזנים וכך הלאה, לא עזר שום דבר. המנגינות האלה נכנסות כל מיני מינואטים וריגודון ומרשים וכיוצא באלה. מנגינות שנכנסו לבית הכנסת דרך השלישייה הזאת. והשלישייה הזאת הייתה מאוד תיאטרלית, הם עשו כל מיני הוויות, כל מיני פרצופים, והם עשו כל מיני חיקויי קולות של כלי נגינה וכך הלאה, ובית הכנסת הפך להיות לבימת בידור. זה הייתה בימת הבידור העיקרית של, יהודי גרמניה. היהודים לא הלכו לקונצרטים, וודאי לא לאופרה. אז בית הכנסת היה מקום הבידור הגדול. זה היה מתי? החל מהמאה ה-16, סוף המאה ה-16, ועד למעשה עד למאה ה-19. ונשארו מזה תווים? הם, כן. חלק שרו מתווים, והרוב לא שרו מתווים. אבל נשאר? כן, כן, נשארו לנו תווים. במאה ה-18 התחילו לכתוב את המוזיקה הזאת בתווים. בדרך כלל לא כתבו את כל הקולות, כתבו רק את הקול הראשי, ואמרו, כאן נכנס הזינגרל, הזמר הקטן, וכאן נכנס הבאס, והם היו עושים באימפרוביזציה כל מיני קולות. והמוזיקה הזאת שרדה במשך הרבה מאוד זמן, הייתה אהובה מאוד על הקהל עד המאה ה-19. ובמאה ה-19 הייתה המהפכה הגדולה במוזיקה של בית הכנסת הגרמני. המאה ה-19 זו תקופת האמנסיפציה. בוודאי כבר דיברתם, שמעתם על כל העניין הזה, אני לא רוצה להרבות מילים. אבל האמנציפציה הייתה מאוד חשובה מהרבה בחינות תרבותיות, ומהעניין של ההליכות של בית הכנסת היה לזה השפעה כבירה, מפני שהיהודים התחילו להתבייש בבית הכנסת שלהם. אצל הגרמנים היה ידוע שאם רוצים לתאר משהו שהוא רעש גדול, אז אומרים שזה זובי אין אין יודשול, או כמו בבית כנסת יהודי, או המילה זינגוגה גם כן הייתה מילת גנאי לרעש. ולמה הרעש הזה? מפני שהיהדות היא מאוד מאוד דמוקרטית, ובמיוחד היהדות האשכנזית. פירושו של דבר שאנשים מתפללים כל אחד לחוד וכולם ביחד, בעת ובעונה אחת. וכאשר כל אחד מתפלל לחוד
ויחד עם כל השאר, נוצר ענן של רעש גדול מאוד. זה לא סתם ענן. אם אתם מקשיבים טוב טוב לענן הזה, יש פה כל מיני מנגינות וחלקי מנגינות. כזה. לכן אני קורא לזה ענן מודלי, ענן של מודוסים, סולמות וכל מיני דברים כאלה. אבל הגויים ביקרו את זה קשות, וראו בזה אות לנחיתות תרבותית. אבל יותר גרוע מזה הוא שהיהודים עצמם התביישו בזה. ועל כן התחילו לעשות איזה שהם שינויים. אנחנו לא מדברים עדיין על רפורמה במובן של הרפורמים והלא רפורמים, אלא גם בבתי הכנסת היהודיים המסורתיים התחילו לעשות שינויים והוציאו כל מיני תקנות. תקנות נגד נימוסים לא ראויים בבית הכנסת. למשל, אחרי שהכהנים מברכים את העם ויורדים מהבמה שלפני ארון הקודש, היה נהוג שכל הקהל, אנשים נלחצים כדי להגיד להם שלום, לברך אותם ולהודות להם. עכשיו זה יצר בלגן גדול בבית הכנסת. אז יש תקנה שאוסרת. גם על הכהנים עצמם נאסר להוריד את הנעליים, לחלוץ את הנעליים בבית הכנסת. רק בפרוזדור בחוץ מותר להם. כל מיני תקנות מן הסוג הזה, וגם תקנות לגבי התפילה עצמה. איך צריך לשיר את התפילה בצורה יותר מסודרת, עם תשומת לב, עם תשומת לב למנגינות נכונות, וכך הלאה. ובית הכנסת הראשון, שהנהיג סדרים מוזיקליים חדשים, ועשה מהפכה בכל המוזיקה של בית הכנסת, היה בית הכנסת זייטנשטטן גאסה בווינה. הבית הכנסת הזה קיים עד היום הזה, זה בית הכנסת המרכזי בווינה, אם לא הייתם שם, כדאי מאוד ללכת לשם ולראות את זה. לא בית כנסת גדול, אבל זה היה בית הכנסת של האריסטוקרטיה היהודית הווינאית של אותה תקופה. הרוטשילדים ואחרים היו מגיעים שם לתפילות שבת במרכבות. והחזן שנבחר להנהיג את כל השינויים המוזיקליים היה שלמה זולצר, זלומון זולצר. שלמה זולצר נולד בעיירה קטנה, הוהנמס, באוסטריה, הוא נבחר ב-1826 לחזן של בית הכנסת בווינה, והוא החליט על סדרים חדשים ועל מוזיקה חדשה של בית הכנסת. הוא אימן מקהלה גדולה מאוד וברמה מאוד מאוד גבוהה. הוא עצמו היה בעל קול אדיר ויפהפה שמשך קהל גדול מאוד לבית הכנסת, וככה שבימי שישי האטרקציה המוזיקלית של וינה, יום שישי בערב, הייתה לא ללכת לאופרה, אלא ללכת לבית הכנסת. ואנשים, מוזיקאים גדולים, היו באים לשם כדי לשמוע. ביניהם המוזיקאי החשוב ביותר שהשאיר לנו חומר בכתב על זה, זה פרנץ ליסט, כתב, שהוא היה אנטישמי גדול דרך אגב, אבל כתב ביקורת מהללת ומשבחת בצורה יוצאת מן הכלל את זולצר ואת השירה בבית הכנסת שלו. גם עם קצת עקיצה אנטישמית, שסוף סוף ראינו משהו שאפשר היה לקרוא, שיכול היה לקרוא ביהדות, אבל לצערנו אנחנו יודעים איך היהדות נראית. אם כן, זולצר הכניס את המקהלה. בבית הכנסת שלו לא היה אורגן, כי הוא פחד שאם יהיה אורגן הוא יפצל את הקהילה לשניים, לרפורמים ולאורתודוקסים, והם התפללו בעברית. הכל היה, חוץ מהדרשה של הרב, הכל היה בעברית, ואולי איזו תפילה לכבוד הקיצר פרנץ יוזף,
שנאמרה גם היא בגרמנית. מתוך המסורת הזאת עדיין נשארו לנו קטעים. אני אשמיע עכשיו קטע של זולצר, והיא בנסוע הארון להוצאת ספר התורה, ולצערי בהקלטה הזאת, הקלטה שאני אשמיע לכם, היא עם אורגן, אבל... לזולצר עצמו לא היה אורגן. לא, זה של לבנדובסקי. נכון, זה לבנדובסקי. נכון. אני הייתי כאן, לפני חודש, בבתי כנסת גרמנים שמחת. כשלקחו את המוזיקה של זולצר, ישמעו אותה עם אורגן. ההוצאה של ספר התורה הייתה צריכה להיערך ברוב הדר ועם ליווי מקהלה ועם החזן ששר בצורה מאוד מהודרת, אבל זאת לא חזנות רגילה כמו שאנחנו רגילים לשמוע עם הרבה סלסולים ודברים מן הסוג הזה, לא, בשום אופן לא. זאת הייתה הריאקציה של המאה ה-19 כנגד המאה ה-18. במאה ה-18 בגרמניה החזנים סלסלו הרבה מאוד בקולם. למשל, יש לנו כתב יד של חזן בשם גולדשמיט, עלינו לשבח, שמתחיל ככה: עולה ראינו, וכולי וכולי וכולי. זה ארוך מאוד כאורך הגלות. המון המון סלסולים מן הסוג הזה, ובזה זולצר נלחם בחירוף נפש נגד החוסר הטעם הזה, מה שהוא קרא שנורקלאי. נגד השנורקלאי הוא נלחם מאוד. הקווים המלודיים היו צריכים להיות יפים,
לפי המתכונת הקלאסית של המוזיקה, וכמובן עם טעם יהודי, אבל המקהלה נועד תפקיד חשוב כדי לפאר. וגם אחד הדברים החשובים הוא שרוב המוזיקה היא לתפילות שמפארות, ולא כל כך תפילות של תחנונים. הרעיון הוא, אנחנו נמצאים בתקופה חדשה, מספיק עם הבחיות, אנחנו נכנסים עכשיו לתרבות המערב, ואנחנו צריכים עכשיו להעלות את הרמה של המוזיקה שלנו לרמה של פאר, ולא לרדת לרמה הזאת של תחנונים. ובזה נבדל הסגנון החזני של כל הארצות דוברות גרמנית מן מזרח אירופה, מתרבות יידיש. אם כן, החזנות הזאת, כינו אותה חזנות השכל, בניגוד לחזנות הרגש של מזרח אירופה. חזנות השכל. ואורך חזנות הסדר הטוב. כן, זה החידוש הגדול של המאה ה-19, מווינה המוזיקה הזאת התפשטה לכל רחבי הארצות דוברות הגרמנית, ומלחינים התחילו לחקות את הסגנון הזה ולכתוב שוב בסגנון שלהם. וכאן אנחנו עוברים מווינה לברלין למלחין החשוב אחרי זולצר, והוא לואיס לוונדובסקי. לואיס לוונדובסקי נולד ב-1823, הוא מת ב-92, והוא היה מנצח המקהלה בבית הכנסת הגדול בברלין. הוא הגיע מהפרובינציה, למעשה פולין הפרוסית, היה חלק של פולין שהיה תחת שלטון פרוסי. הוא הגיע משם, יורשן, לברלין כילד נער בר מצווה, מוכשר ביותר, ובהמלצת משפחת מנדלסון, אלה בני הדודים של פליקס מנדלסון, הוא הוכנס לאקדמיה למוזיקה, והיה היהודי הראשון שלמד באקדמיה למוזיקה בברלין, כמה שידוע לנו. הוא למד שמה, הוא חשב להקדיש את עצמו לכתיבת סימפוניות וכך הלאה, אבל עבר משבר נפשי קשה, והחליט להקדיש את המאמצים שלו לכיוונים אחרים, למוזיקה של מקהלה, למוזיקה מקהלתית. בינתיים, כשהוא היה בגיל צעיר מאוד, הוא שר כזינגרל, כזמר קטן, אצל אשר ליאון. אשר ליאון היה החזן של בית הכנסת בהיינרויטר גאסה בברלין, שזה היה בית הכנסת הישן, מה שנקרא. הוא שר שמה, והוא לא נחשב כמשהו מיוחד במינו, עד שקרה מקרה, ובית הכנסת הגדול בברלין רצה לחקות את הסגנון של וינה, שלחו מווינה תווים של זולצר, שיר ציון של זולצר לברלין, וברלין התחילו לשיר את המוזיקה הזאת. אלא שאשר ליאון לא היה מוזיקאי גדול, ולקרוא תווים לא. הוא ידע רק בצורה מוגבלת, והתווים של זולצר היו כתובים במפתחות עתיקים של תקופת הרנסנס, עדיין, והם לא ידעו איך לקרוא את זה. אז יצאה שם קקופוניה נוראית בבית הכנסת, והם לא ידעו מה לעשות עם הדבר הנורא הזה. עד שהם נזכרו בתלמיד של הקונסרבטוריון, לואיס לוונדובסקי, הם קראו לו, והוא פענח בשבילם את התווים, לימד את המקהלה, וככה הפך להיות מנצח המקהלה. במשך שנים רבות הוא כתב למגירה, לא ביצע את היצירות שלו, אלא רק את היצירות של זולצר. אבל ב-1866 נחנך בית הכנסת הגדול
באורניינבורגר שטראסה, שהוא קיים עד היום הזה בחלקו, זאת אומרת רק החזית שלו בעצם קיימת, בית הכנסת עצמו לא קיים. בית כנסת מפואר ביותר, עם, אם אינני טועה, 3,000 מקומות ישיבה, ואורגן ענקי, וגם מקהלה גדולה מאוד, ואז לבנדובסקי התחיל לפרסם את היצירות שלו. בואו נשמע קטע מפורסם של לבנדובסקי, מה טובו שלו. על איזה שנה דיברת עכשיו? 1866. והוא נולד מתי? 33. פליקס מנדלסון אמנם נולד כיהודי, אבל הוטבע לנצרות כשהוא היה בגיל צעיר מאוד על ידי אביו, והפך להיות המוזיקאי הנוצרי החשוב ביותר בגרמניה של המאה ה-19.
המוסיקה שלו היא המוסיקה של כנסיות הפרוטסטנטיות, אני לא מדבר על הסימפוניות שלו, אני מדבר על המוסיקה הקולית שלו. מוסיקה של הכנסייה הפרוטסטנטית. אני יכול להגיד לכם מניסיון, לא רק שהוא החייה את המוסיקה של באך, ובזה הוא נחשב לחשוב מאוד בכנסייה הפרוטסטנטית, שלא מדבר על התרבות הגרמנית, אלא אם מישהו היה פעם בכנסייה של באך בלייפציג ושם לב לויטראז'ים שיש שם בכנסייה, אז בכנסייה יש שלושה ויטראז'ים, אחד לותר, שני באך, שלישי מנדלסון. כן, הוא היה המוזיקאי שמוזיקאים רבים פרוטסטנטים חיכו אותו. וכך גם לבנדובסקי. לבנדובסקי רצה להעביר את זה לבית הכנסת, את ההשפעה של מנדלסון לתוך בית הכנסת, אבל הוא ניסה ללכת על מין, נאמר, דרך המלך, שיהיה בין מוזיקה יהודית ובין המוזיקה הלא יהודית. ויש הרבה יצירות שלו שאפשר לחוש יותר את הצד היהודי, יש אחרות שאפשר לחוש יותר את הצד היותר גרמני שבהם. ככה יוצא שלגבי לבנדובסקי, הדעות חלוקות. אם אתם משמיעים את המוזיקה של לבנדובסקי ליהודים, הם יגידו לכם שזאת מוזיקה גרמנית. אם אתם משמיעים אתם בגרמנית, זאת מוזיקה יהודית, פאר אקסלנס, המוזיקה היהודית. ומאוד מעניין, הגרמנים יודעים להבדיל בניואנסים בין המוזיקה הגרמנית שלהם, הפרוטסטנטית, או הקתולית במקרה הזה, לבין המוזיקה של לבנדובסקי, והם רואים את המוזיקה של לבנדובסקי כאיזה מין פלג תרבותי אחר לגמרי. אמנם בתוך המארג הגדול של המוזיקה של שנוצרה על אדמת גרמניה, אבל לא, זה יהודי. והמוזיקה הזאת היא, שוב, כפי שאמרתי, צריכה לבטא סגל, צריכה לבטא גדולה, אם כי יש גם לא מעט קטעים של תחנונים. למשל, בבית התפוצות יצא תקליט של המוזיקה של בית הכנסת בדנציג. רוב המוזיקה של בית הכנסת בדנציג הייתה מוזיקה של לבנדובסקי. ויש הקלטה יפהפייה של "כי כשמך, כן תהילתך" של לבנדובסקי, עם החזן הרשטיק. ואני רק אשיר את ההתחלה של זה. "כי כשמך, מאוד עדין ומאוד מתחנן, אבל בצורה, בתוך מסגרת תרבותית מסוימת. אבל כמובן שיש שיא השיאים של המוזיקה של לבנדובסקי, שמוכרת גם בכנסיות נוצריות שרים את ה... וכך הלאה, זה הללויה שלו. הללויה, פרק קופנון בתהילים, שנשמע רק קטע ממנה.
וזה השיא השיאים של ההתלהבות. אנחנו הסמל לחיים חדשים. מוכרח לומר שכל זה התקשר בדמיון של האנשים, גם בארכיטקטורה, גם עם הארכיטקטורה של בתי הכנסת של אותה תקופה. בתי כנסת מאוד מפוארים, גדולים מאוד, בסגנון שצריך, סגנון שנקרא סגנון המורי, סגנון מזרחי, כביכול, שהוא מין שילוב בין סגנון רומנסקי לסגנון ערבי. לפעמים היו בונים גם מינרטים על, על בתי הכנסת הללו, וזה היה צריך לומר, אנחנו באנו מן המזרח וצועדים אל המערב, שזהו המסר הגדול של, של האמנציפציה. המוסיקה שביטאה את זה יותר מכל דבר אחר של לבנדובסקי היא הקדושה שהוא כתב עבור תפילת נעילה במוצאי יום, לקראת סוף יום כיפור. הקדושה הזאת כתובה בגרמנית, למרות שהתפילות אצל לבנדובסקי בבית הכנסת היו כולן, חוץ מהתפילה לשלום המדינה, היו בעברית. אבל התפילה הזאת הייתה בגרמנית, ולתפילת נעילה הייתה משמעות חשובה ביותר, והיא העניין של אנחנו לא נועלים את השערים כמו בימי קדם, אלא בזמן הנעילה אנחנו חושבים קדימה. אנחנו חושבים קדימה על החיים שלנו, ולכן הנעילה היא לא תפילה מתחננת ומתחנחנת לפני אלוהים, אלא היא תפילה של ביטחון בעתיד. והקדושה היא מסמלת את הדבר הזה. ואני רוצה להשמיע לכם את הקדושה מתוך התקליט, התקליטורים של בית התפוצות, של דימוזיק טרדיציון דיודי של רפורם גמיינדה צו ברלין, המסורת המוזיקלית של הקהילה הרפורמית של ברלין. בית הכנסת של לבנדובסקי לא נחשב לרפורמי, הוא נחשב לזרם המרכזי, לאיינהייטס גמיינדה, הקהילה המרכזית של הייתה בצידו קהילה אורתודוקסית, הדס ישראל, והקהילה הרפורמית, רפורם גמיינדה. ואלה לא נחשבו לזרם המרכזי, ואני מניח שדיברתם על זה בהרצאה הקודמת. את הקדושה הזאת הוא כתב לבית הכנסת שלו, לא לרפורם גמיינדה, אבל יש לנו את זה בביצוע של הרפורם גמיינדה. בשנת 1928, הקהילה הרפורמית של ברלין החליטה להוציא סדרה של תקליטים, תקליטים 78, עם התפילות שלהם, מתוך כוונה שאנשים בפרובינציות יוכלו לשמוע את התפילות וללמוד מהם, או אפילו, זה היה ממחשבה אוונגרדית כזאת, להציב את הפטיפון בבית הכנסת ושהוא ישמיע את התפילות. זה, הם עשו הקלטות ב-1928 ו-1930. לי היה מזל לשמוע את ההקלטות האלה במלבורן באוסטרליה. אני לימדתי שם תקופה מסוימת, והרב של הקהילה הרפורמית במלבורן, יונתן לוי, אמר לי, תשמע, יש כאן איזה תקליטים שהובאו מגרמניה,